אדם מדהים, כמו פרופסור חיים יוספי. יושרה, הגינות, אין אפור, ממש. וגם השקיע זמן, אדם מאוד עסוק, עובד, ימים, לילות, שבתות. בתור, אבל האהבה שלו כל כך לעיר, הוא השקיע הרבה הרבה שעות עבודה בזה. וראיתי את הצורה שבה הם קבעו את הקריטריונים, קריטריונים מדהימים, אפשר יהיה לתת לכם אותם, מה המבחן לבחירה. אני חושב שיכולים להיות דוגמה לכל הארץ. אני מכיר כולם אישית, עשרות שנים, ממש עשרות שנים, ומזלי שהבחירה הייתה מצוינת וכל ההדבור. אני חייב לציין שחברי הוועדה שנבחרו, באמת אני ברכתי על כל אחד ואחד מהם. באמת הייתה פה תרומה לכל אחד. הבחירה היא זכות לשבת בוועדה הזאת, משום שלכל אחד מאיתנו יש את האהבה לאשקלון, את הרצון להיות באשקלון, ולכן יש לנו במרכאות זכות לבחור את האנשים שאנחנו חושבים שהם המתאימים להיות בתואר המאוד חשוב הזה שנקרא יקיר אשקלון. אז אנחנו קודם כל מברכים אתכם על הזכייה. אנחנו חושבים שכל אחד ואחד מכם הוא פנינה אשקלונית שצריכה לבוא לידי ביטוי. והתהליך הזה שנמשך לכל אורך הישיבות שלנו הדגיש בכל אחד משלושת התחומים שאמרתי את הניקוד, ואלו שקיבלו את הניקוד הגבוה ביותר בצורה זו זכו. לא היה איזה נפילה. שכל חייו היא